שלום וברכה. שלום וברכה, פרשת השבוע שלנו, כידוע, פרשת כי תבוא, ופרשת כי תבוא, מקום מרכזי, תופס הנושא של פרשת התוכחה. כידוע, אנחנו יודעים הרי שפרשת התוכחה נמצאת בתורה בשתי מקומות. מקום אחד בספר ויקרא, בתורת כהנים, פרשת בחוקותיי, המקום השני זה אצלנו, בספר דברים, משנה תורה, פרשת כי תבוא. כבר רש"י על התורה עומד על כך שישנם שלושה הבדלים בין התוכחה הכתובה בספר ויקרא לבין התוכחה שנמצאת אצלנו בספר דברים. אומר רש"י, התוכחה שנמצאת כללות שבתורת כהנים, משה מפי הגבורה אמרן. דהיינו, כשאנחנו רואים את לשון הפסוקים, אז כביכול הקדוש ברוך הוא מדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, מה היה, אם תעשו כך וכך, אז תקבלו כך וכך, וכן הלאה. כל הנוסח של פרשת בחוקותיי מנוסח שהקדוש ברוך הוא מדבר. אם כן, כללות שבתורת כהנים, משה מפי הגבורה אמרן. כללות שבמשנה תורה, בפרשה שלנו, ספר דברים, פרשת כי תבוא, משה מפי עצמו אמרן. כשאנחנו קוראים את הפרשה, הכל לא מנוסח שהקדוש ברוך הוא אומר, אלא משה רבינו אומר, אם תתנהגו כך, אז הקדוש ברוך הוא יעשה לכם כך וכך. כי משה הוא המדבר, משה מפי עצמו אמרן. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, שאומר רש"י, הבדל נוסף, בפרשת בחוקותיי, שמה מנוסח בלשון רבים. בפרשה שלנו מנוסח בלשון יחיד. אז פה לשון רבים, פה לשון יחיד. הבדל שלישי, אומר רש"י, שמשה רבינו כביכול ממתן את הקללות. דהיינו, שהרי בפרשת בחוקותיו כתוב שהשמיים יהיו כברזל והארץ יהיו כמו נחושת. אומר רש"י, ברזל זה יותר גרוע מנחושת, הברזל איננו מזיע, נחושת מסוגלת להזיע. הברזל לא, אז, אבל הפרשה שלנו הופך משה רבינו, ובחוקותיי השמיים ברזל, הארץ נחושת, הפרשה שלנו לא, השמיים נחושת, הארץ ברזל, עדיין זה כללה אומר רש"י, אבל פחות, זה לא עצירת גשמים מוחלטת לגמרי, נחושת, מזיעה קצת, אין עצירה גמורה. אלה ההבדלים שעומד עליהם רש"י. וכאן אנחנו באים ושואלים, מה פירוש הדבר הזה שכללות במשנה תורה משה מפי עצמו אמרן? הרי כל התורה כולה, מהפסוק הראשון, מבראשית, עד המילה האחרונה לעיני כל ישראל, ודאי שהכל, הכל, הכל מפי הגבורה. הרי מי שמאמין שכל התורה כולה מן השמיים, חוץ מאות אחת, כתוב על הדברים מאוד חריפים. אז איך פתאום אנחנו מספרים פה, לא עוד אחת, פרשה שלמה, כביכול משה מפי עצמו, ולא מפי הגבורה, משה מפי עצמו אמרן, איך זה יכול להיות? מה פירוש? הרי כל התורה כולה אמורה להיות מפי הגבורה, מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה. זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, מה פירוש שמשה רבינו הופך? אם הקדוש ברוך הוא באמת אמר, שהשמיים כברזל, הרי משה רבינו הוא נביא השם. הוא אמור להגיד מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו להגיד. הוא לא יכול להחליט להגיד מה שהוא רוצה. מה שהוא מקבל בנבואה מאת הבורא להגיד, זה מה שהוא צריך להגיד, להבדיל, אפילו בלעם הרשע אומר, את אשר ישים השם בפי, אותו ישמור לדבר, אין מה לעשות. איך אפשר לשנות? אם הבורא אמר כך, אמר כך. איך אפשר להגיד אחרת? אז מה הפירוש? בכללות שאמר משה מפי הגבורה, שמה כתוב כך וכך. משה רבינו מפי עצמו הופך, איך יש לו כלי להפוך. בסוגריים, אותה שאלה, יש לנו על עוד מקרה. בספר מלכים ב' חפ"ט, שם כתוב בזמן יהושיהו, שהיה מלך צדיק, אם כן יהושיהו החליט לעשות בדק הבית. תוך כדי בדק הבית גילו ספר תורה.
כולם נלחצו. למה נלחצו? אומר חזר, אומרים חזר, כי זה היה גלול בפרשת הכוכחה. על כל פנים, חלקיהו הכהן, מוסר את הספר לשפן הסופר, לא כתוב מדוע ולמה, אבל הוא מפרשים, הוא העריך ששפן הסופר כנראה יפחד לקחת אחריות, ייתן את זה ישירות למלך. וזה באמת מה שקרה. אם כן, יאשיהו המלך, שולח לחולדה הנביאה, שהיא תבוא ותגיד לו מה קורה כאן וכן הלאה. שואלים חזל, למה חולדה הנביאה? הרי אנחנו יודעים, אמרו חזל במקום אחר, שלושה נביאים נתנבאו באותו הפרק. ירמיהו, צפניה וחולדה. ירמיהו היה מתנבא בשווקים, צפניה בבתי הכנסת, חולדה הייתה מתנבאת לנשים. אז כזה לא שואלים למה לא צפניה, לא ברור לי למה. אולי ביקר בן שירמיהו כבר היה נביא החורבן, כבר התנבא בחורבן. אז לכאורה זה המקצוע שלו, צריך ללכת אליו. כי על כל פנים שואלים חז"ל במסכת מגילה, מדוע ולמה שולח יאשיהו דווקא לחולדה? כמה שאתם רוצים בגמרא, אחד מהם, כי נשים רחמניות. ולכן הוא שלח אליה דווקא. מה פירוש נשים רחמניות? הרי חולדה היא נביאה. מה שהקדוש ברוך הוא יגיד, אז זה מה שהיא תגיד. וכי ירמיהו לא רוצה לרחם על ישראל. גם הוא מתי רוצה לרחם. אבל אם הקדוש ברוך הוא יגיד לנביאות קשות, מה אפשר לעשות? מה זה משנה אם חולדה רחמנית כן או לא? מה זה משנה אם אישה או איש עם נשים רחמניות? מה שהקדוש ברוך הוא יגיד, אז זה מה שהיא תגיד. אז מה עוזר של נשים רחמניות? אבל זה הערה בסוגריים. שאלה שלישית, על המערכת היא הגמרא במסכת בבא בתרא, דף פ"ח עמוד ב', אומרת כך, אמר רבי לוי, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם, שהקדוש ברוך הוא ברך את ישראל ב-28 אותיות, ב-22 אותיות, אותיות א', וכידוע תפת אותיות, על כל פנים, רש במצב עושה את החשבון, איך אנחנו מגיעים ל-22 אותיות? הקדוש ברוך הוא ברך את ישראל ב-22 אותיות, נקלל אותם רק ב-8 אותיות. לעומת זה בפרשת בחוקותיי, שזה כאילו כפי שאמרנו מפי הגבורה, משה מפי הגבורה. אבל הפרשה שלנו כי תבוא, שמשה רבינו מפי עצמו אמרן, משה רבינו, כי ברך אותם ב-8, אותיות, וקירל אותם ב-22 אותיות. רגע, אז מה הולך פה? הרי רק לפני רגע אמרנו בשם רש"י, שרש"י אומר שמשה רבינו דווקא ממתן את העסק, שהקדוש ברוך הוא אמר דברים חריפים, אמר שהשמיים אמורים להיות כמו ברזל, הארץ נחושת, אבל משה רבינו באהבתו לישראל משנה, אומר לנו השמיים נחושת והארץ ברזל. אז משה רבינו לכאורה ממתן את הדברים החריפים של הקדוש ברוך הוא. ופה באה הגמרא, בבא בתרא, ואומרת בדיוק להפך. הקדוש ברוך הוא ברך אותנו ב-22, תהיה רק ב-8, ומשה רבינו הפך את היוצרות, ברך רק ב-8 ותהיה ב-22. אז רגע, משה רבינו בעדינו או לא בעדינו? מה קורה? רש"י אומר שכן, הגמרא בראשה אומרת שלא. איך הדברים האלה מסתדרים? זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, הרי הזכרנו שהתוכחה כתובה פעמיים, גם בפרשת בחוקותיי וגם בפרשת שלנו כי תבוא, הרמב"ן עומד על כמה וכמה הבדלים לשוניים, בשם ספר אבני ברקת של הרב אברהם יצחק הלוי קילב, בשעתו רם חשוב במרכז, היום בגדולי הדיינים, ועוד כמה למעלות שאני לא זוכר אותם, על כל פנים, הוא בסיפור עומד על שתי נקודות עיקריות. הוא בא ואומר, פרשת בחוקותיי, הטענה על עם ישראל, שהם לא עשו את כל המצוות, והיינו שום דבר הם לא עשו, הם לא קיימו שום מצוות. בפרשה שלנו, הטענה לא שהם לא קיימו את כל, גם מוזכר כל המצוות, אבל במובן לא עשו את הכל, היינו עשו הרבה, עשו מאוד הרבה, אבל לא את הכל, לא עשו את הכל. זה הבדל אחד שהוא מזכיר. הבדל שני שהוא מזכיר, בפרשת בחוקותיי יש איזה קצת נחמה לפחות בסוף התוכחה. בסוף, נכון, לא מוזכרת הגאולה בצורה מפורשת אלא ברמז, אבל מוזכרת על כל פנים. בסוף התוכחה כתוב, הקדוש ברוך הוא יזכור את בריתו יעקב, את בריתו יצחק, את בריתו אברהם, וגם את הארץ הוא יזכור. יש נחמה בסוף התוכחה.
בפרשה שלנו אין שום נחמה בסוף. התוכחה נגמרת שאנחנו נרצה להתמכר, לעבדים ולשפחות, ואין קונה, וזה נגמר, ואלה דברי הברית, שהקדוש ברוך הוא ציווה למשה לכרות איתנו בערבות מואב, מלבד הברית אשר גרעת עמנו בחורב. שום מילת נחמה, שום מילה לגאולה עתידה, שום דבר, נגמר, וכל התוכחה. אם כן, שני הבדלים יסודיים, אבל על כל פנים, הרמב"ן בא ואומר, יש הבדל, התוכחה של פרשת בחוקותיי עניינה גלות הבית הראשון. התוכחה של הפרשה שלנו עניינה גלות הבית השני. הוא עושה את כל החשבונות ודיוקי לשון, שלהורם הוא אומר, הנה דיוקי הלשון של פרשת בחוקותיי, מובילים אותנו לראות ולהבין שמדובר ומרמזים על אירועים שקרו באמת בחורבן הבית הראשון. לעומת זאת, כשאנחנו מגיעים לפרשה שלנו, הוא עושה דיוקי לשון שמרמזים לו, אומר, הנה אתה רואה כאן רמוזים, אירועים שקרו בזמן חורבן הבית השני. אלה דברי הרמב"ן. ועל זה אנחנו באים ושואלים, הרי כבר בפרשת בחוקותיי כתוב, והשימותי את מקדשכם. לשון רבים, דהיינו שני בתי המקדש, גם בית המקדש הראשון וגם בית המקדש השני. אז בהחלט ייתכן שפרשת בחוקותיי עוסקת בחורבן הראשון, אבל לא רק בראשון, אולי גם בראשון, אבל היא עוסקת גם בשני, מדברת על מקדשכם, גם על המקדש השני. אז איך בא הרמב"ן ומספר לנו שבחוקותיי התוכחה שם היא בחורבן הראשון, לא נכון, עוסקת בפירוש גם בחורבן השני? באותה שאלה לכיוון ההפוך, הזכרנו קודם את כל המעשה עם חולדה, איכן היה פתוח הספר בפרשת התוכחה? או מפרשים בפרשה שלנו, בפרשת כי תבוא. אם כן, הלך יאשיהו המלך לחולדה הנביאה, היא אמרה לו, אין מה לעשות, מה שכתוב כתוב, כל זה יבוא. אבל יקרה עם נשק המלך צדיק, זה לא יקרה בימיך, קצת אחרי. אבל גם קצת אחרי זה עדיין בית ראשון. אז אם אנחנו אומרים שהספר היה גלול בתוכחה של כי תבוא, ומדברים על תקופת יאשיהו המלך, אז התוכחה היא כן על בית ראשון, אולי לא רק, אבל ודאי גם על בית ראשון. איך בא לנו הרמב"ן ואומר לנו שהתוכחה של הפרשה שלנו עניינה חורבן הבית השני? כדי לענות על מכלול השאלות הללו, צריכים אנחנו להביא שתי מקורות. אנחנו יודעים, המשנה, מסכת ראש השנה, פרק א', משנה ג', כבר על הפתוחה, על 6 חודשים השלוחים יוצאים. אחד מהשישה חודשים על אב מפני התענית. תענית של חודש אב, תשעה באב, היא תענית כל כך חמומה, יש עניין שיצאו אותה בתאריך הנכון. אז השלוחים מודיעים מתי בית הדין קבע את ראש חודש וכן הלאה. מי שיעיין בפירוש המשנה לרמב"ם במשנה, נראה שמשמע ממנו לא כתוב בצורה מוכרחה. יש דנים, לא כולם מדייקים כך. אבל הפירוש היותר פשוט בדבריו, שגם בזמן שבית שני היה בנוי, היו אנשים שצעדו על חורבן הבית הראשון. זה מקור אחד. מקור שני, הרי הפסוק בתוכחה אצלנו אומר, והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה, ולא תצליח את דרכך, והיית החשוק וגזול כל הימים. בספר כל דוד, והרב דוד ויינפוך נצל, נהרג בשואה, נצא ספר מכתב יד אחר כך וכן הלאה, הוא בא ואומר, מה פירוש והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה? מה זה משנה לעיוור אם יש אפלה או אין אפלה? ומה על האמת עובר לבד? השאלה הזאת הגמרא שאלה אותה. והרב במגילה כ"ד, אמר רבי יוסי, כל ימי הייתי מצטער למקרא הזה, מה אכפת לעיוור? אם אפלה או לא אפלה, בשביל הכל אפלה, כל הזמן אפלה. מה זה כאשר ימשש העיוור באפלה? אז הגמרא עונה את מה שהיא עונה. אבל מה שהוא עונה, הוא אומר שכאן מרומז הנושא עם ציפיהו. אנחנו יודעים, ציפיהו המלך ברח מפני נבוכדנצר, דרך מערה, כנראה לא מערה ציפיהו הזאת, כי לפי התיאור התנ"ך היא אמורה להיגמר הרבה יותר רחוק. אבל טוב שיהיה. על כל פנים, אז הוא ברח דרך מערה, אבל נגזרה גזרה. אז מה קורה? נבוכדנצר בשיאתו החליטו לצאת לציד, רדפו אחרי איזה צבי. לאן מגיע הצבי? בדיוק לפתח של המנהרה. בדיוק כשציפיהו בשיאתו יוצאים החוצה,
הצבי מגיע לשם, ונבוכדנצר וסיעתו שרופים אחרי הצבי, תופסים אותו על המקום, ואז לוקחים אותו בשבי, שוחטים את בניו לעיניו, ומנקרים, מעברים את עת עיניו, מעברים את צדקיהו. אומר הכל דוד, זה מה שאומר הפסוק. והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור, העיוור זה צדקיהו, שנקרא כרגע אומנם לא עיוור, נקרא על שם פחות, זה מה שהוא יהיה, הרי יעברו אותו בסוף. אבל עדיין הוא לא עיוור, הוא משש באפלה, מערות בדרך כלל אפלות, ולא תצליח את דרכך, הייתה לו דרך מילות, תשים מרות דרך מילות, לא הצליח, לא הלך. הקדוש ברוך הוא זמן את הצבי הזה, והכל מסתמך. אם כן, החצי הזה של הפסוק, עניינו צרות חורבן הבית הראשון. וההמשך הפסוק, והיית אף חשוק וגזול כל הימים, זה הבאים, החורבן השני, ואנחנו יודעים שעשו לנו צרות כל הזמן, נשקו אותנו, גזלו אותנו, והרבה יותר בעצם ישקו וגזלו אותנו, וכן הלאה. על גבי שתי המקורות, אנחנו באים ואומרים, ישנם ראשונים, לא מוסכם על כולם, אבל המהלך שלי הולך לפי הראשונים האלה, שיוצאים מתוך הנחה שזה לא באמת שתי גלויות, גלות הראשונה והשנייה, היא בעצם גלות אחת ארוכה, אלא שראה הקדוש ברוך הוא שלא נחזיק מעמד, גלות כל כך ארוכה, נתן לנו הפסקה באמצע, נתן לנו את תקופת הבית השני, שנעשה צעידה לדרך גם בשמית, שלא יהיה כל כך הרבה זמן ברצף, וגם רוחנית, כל תורה שבעל פה התבססה בבית שני, אז נתן לנו מנוחה, לפי זה יותר, שבעצם זה לא כמו שחשבנו עד עכשיו, יש תוכחה אחת של בחוקותיי, שעניינה בית ראשון, ותוכחה שנייה, זה הכל תוכחה אחת. אז נכון, באופן היסטורי ודאי, הפעמיים, צודק הרמב"ן, אז בנקודת המוצא העיקרית, בחוקותיי בית ראשון, פרשה שלנו, כי תבוא הבית השני, אבל עדיין זה לא שני גלויות נפרדות, לכן בהחלט יחתכן שדברים של בית ראשון, יהיו בה גם בפרשה השנייה, ודברים של בית שני בפרשה הראשונה, כי זה בעצם מבחינת האמת גלות אחת ארוכה, שהם מה להפריד ביניהם. אם אנחנו מסתכלים על זה כך, יוצא שבעצם גם פה זה חזרה. אם זה דבר אחד בלבד, אז כמו שכל משנה תורה זה חזרה של משה רבינו, ובמובן הזה משה מפי עצמו אמרו, ודאי שאת הכל אומר ברוח הקודש, ודאי שמשה רבינו בכלל, כל מה שהוא אומר מכבד את דעתו, מסתימה דעתו לדעת הקדוש ברוך הוא. לכן גם כשאנחנו אומרים משה מפי עצמו אמרו, זה לא מפי הגבורה, מפי עצמו אמרו, כי זה השליחות שלו, לבוא ולהגיד את זה בסיבוב שני, כמו שהוא חוזר על כל מפני תורה, אבל זה עדיין מפי הגבורה. אלא שהוא צריך להגיד את זה לאור המסע. תוכחה ראשונה הייתה כידוע ליוצא מצרים, לדור הראשון. התוכחה הזאת היא לדור שלא ראה את כל הניסים והאותות והמופתים של יציאת מצרים, קריאת ים סוף, מעמד הר סיני, זה הדור שייכנס לארץ, הדור שכבר לא היה, הדור ההוא הכידוע נהרג במדבר, זה הדור החדש, הוא צריך לקבל את זה בכלים אחרים, לכן משה רבינו משנה, אבל צריך להוסיף עוד נקודה, למען האמת התוכחה בפרשה שלנו זה לא כללות, בפרשת בחוקותיי זה כללות, כאן זה לא כללות, מהי אני יודע, זאת כדברה מפורשת, מסכת מגילה דפלה מדלת, כללות שבתורת כהנים לא פוסקים בהן, אי אפשר לחלק את העלייה לשני אנשים. בא, עולה אחד עולה, הוא קורא פה, פסוק לפני התוכחה, פסוק אחרי, הכל הוא קורא, קורא כל אחד. כללות שבמשנות תורה מותר להפסיק, בעיקר הדין מותר לחלק את זה לכמה עולים. זה כבר כתב הרמב"ם בהלכות תפילה, ובעקבותיו השולחן ערוך, סימן תפקפקת, שנהגו כל ישראל שלא להפסיק. אז ודאי, נהגו כל ישראל לא נשנה, אבל מעיקר דין הדגמרא מותר להפסיק. למה? כי זה לא כללות, זה תוכחה, זה הגדרה אחרת. לפיכך, ניסוח של כללות, באמת משה רבינו בא לקראתנו, הוא משנה את הניסוח. והוא רשאי, כי זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, שיגיד הכל יחזור בחזרה שלו, בכלים שלו, לצורך הדור. אבל מבחינת המספר הוא משנה, כי אין כאן מגמה של כללה, זה מגמה אחרת, אומר רבי יעקב עמדין, כל הליווי הזה לטובתם, כדי שהם יבינו, שתיקחו אחריות, יבינו את המשמעות החריפה שמה שקורה שמי שלא שומע את התורה, אז לא יכול לצמצם. אדרבה, לטובתם שלא יחתרו, שלא ייקשלו, תחזרו להם בדיוק מה קורה כאן. ולכן,
אין שום סתירה בין דברי רש"י על התורה לבין הגמרא בבבא בתרא. עדיין יש לנו נקודה אחת שאנחנו צריכים להשלים, אבל למה לא למה התוכחה לא נגמרת בפסוקי נחמה כמו שזה ויקרא? אבל בעצם אפשר להגיד גם ויקרא זה לא כתוב מפורש, גם שם זה כתוב ברמז. כתוב שיהיה הארץ אסתור, איתי אסתור, אבל מה יעשה הקדוש ברוך הוא לאור זה שיסתור את הארץ ויסתור את בריתו? זה לא כתוב. הדבר הזה מתברר לנו בהפטרה. הרי בהפטרה הרי אומר הפסוק, כי לי אם יקבו באוניות תרשיש בראשונה. אומרים מפרשים, צריך לקרוא כי זה כתוב כן בראשונה. דהיינו כמו ששלמה המלך שלח אוניות לתרשיש, זה יקרה עוד הפעם, דהיינו נחזור לתקופה של שלמה המלך. זה התקופה הכי עצומה, התקופה ששלמה בנה את הבית, את בית המקדש, הבית הראשון, וכל ישראל היו איש תחת גפנו ותחת עינתו, כלשון הפסוק, כל ישראל אוכלים ושותים ושמחים, ככה תורה התנ"ך מתאר את תקופת שלמה המלך, וכן הלאה. אבל בעצם זה שהתנ"ך מתאר תקופה שלמה, כי זו התקופה הכי טובה שאנחנו מכירים, אבל הפסוק אומר הרבה יותר מזה, קומי הורי כי בא עורך. בעורך אומר הרד"ק בפירוש השני בלשון שקיעה, דברים בגמרא של הספחים. בעורך שקיעה, האור הגדול שלך ישקע. מה זה ישקע? זה לא טוב, לא זה טוב, כי לך משהו הרבה יותר עצום מהאור שלך כל הזמן. כי בעורך וכבוד השם עלייך זרק, תקבלי משהו הרבה יותר עצום מהאור שהיה. הוא ומתי? אני השם ואיתה אחישנה. אנחנו יודעים שחזן במסכת סנהדרין פרק ח', שאלו סתירה, רגע, בעיטה או אחישנה? תשובה, זכו, אחישנה, לא זכו בעיטה. מיד שורה אחר כך שואלת הגמרא סתירה. בדניאל כתוב שהמשיח יבוא עם ענני השמיים, וזכריה כתוב, אני לא רוכב על חמור. אז רגע, שמיים או על חמור? אומרת הגמרא שוב, זכו עם ענני השמיים, לא זכו, אני לא רוכב על חמור. דהיינו, אם אנחנו זוכים לגאולה, לגאולה של אחישנה, אז זה ענני שמיים, זה היו בניסים או נפלאות, אותות ומופתים וכן הלאה. אם אנחנו לא זוכים, הגאולה היא בעיטה, אז זה אני ורוכב על חמור, על החומריות, בכלי החומר, בכלי הטבע הרגילים, ובכלי הטבע לפעמים שיקורים, מחכים קצת, לא רק עיקורים, אנחנו נסיגות, בכלי הטבע עובדים כך וכן הלאה. אומנם מתקדמים להצלה, אבל יש הרבה בעיות בדרך, וכן הלאה. אם כן, אני ישן בעיטה אחישנה. זה הסיבה שזה לא כתוב לרגע בתורה, כי עצם הגאולה ודאי כתובה, הרי אומר הרב בהלכות מלכים, שמי שלא מאמין בביאת המשיח, לא רק בנביאים הוא כופר, גם בתורה, כי בפרשת בלעם הוא מדבר על המשיח הראשון, דהיינו דוד המלך, ועל המשיח האחרון, זה כתוב מפורש בתורה. אבל בהקשר של פרשת התוכחה, אי אפשר לרדת לפרטים, כי זה תלוי בנו, זה יכול להיות גאולה מסוג אחד, יכול להיות גאולה מסוג אחר לגמרי, זה יכול להיות בסוג של ביתה, יכול להיות סוג של אחישנה, אבל מפורסמים דברי הגאון מווילנה שבא ואמר, נכון, חז"ל אמרו, זכו. אחישנה לא זכו בעיטה, אבל חז"ל גם אמרו, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. והרי פשוטו של מקרא, בעיטה אחישנה, שגם בתוך שאני מביא בעיטה, גם בתוך השלב הזה אני יכול לעשות אחישנה. גם בשלב של בעיטה, אומר הגר"א, אנחנו לא מוותרים על פשוטו של מקרא, זה מה שכתוב, זה מה שכתוב הבטיח לנו על ידי נביאו, שגם בעיטה זה יהיה אחישנה, גם בשלב של בעיטה יעשה עמנו הקדוש ברוך הוא ניסים ונפלאות, ויגאל אותנו גאולה שלמה במהרה.